Cuina hernale, Ambraya, Jujas Bayaru, Ani, Moro, Mirosati Losum, Plan Guide Cosso, Nathan Biri, the Baba Pani, Herdi, Janvecosa, the Osakton, and someone could be perhaps come through the Hiregosa. Me Abrahamco, in our Hernaco Lagi, and Yazalito. עד לפני כמה שנים עדיין השתמשו במי התהום האלה לצרכים היומיומיים של התושבים, אבל לפני כמה שנים הזיהום מאוד החמיר במי התהום, כל מיני שפכים של המפעלים בנגב, והיום כל האזור הזה חסום, אז גם הבארות האלה חסומות. הסיפור של הבאר, על זה שזו באר מאוד מאוד מפוארת ומשמעותית, והרבה מאוד אנשים באים להתפלל לידה ומעריכים אותה, וזה אתר היסטורי כזה משמעותי, כי היא הייתה לו משמעות מאוד עצמתית, לא רק מבחינת המים. מים במדבר, אנחנו יודעים שזה דבר שאי אפשר בלעדיו, גם בשביל היגיינה, גם בשביל לשתות, גם בשביל בעלי החיים, בשביל להצליח לקיים חיים מים. יהיה לו מאוד קשה לטפס החוצה. מה, צריך לטפס? מה לדעתכם המשמעות הגדולה של הבאר? למה הייתה כל כך חשובה? שהיא ברית. ברית זה סימן. נכון, אז גם באמת אברהם עשה ברית, עשה הסכם מאוד משמעותי סביבה, אבל גם כי הייתה מקום מפגש, הבאר הזאת זה היה כמו פייסבוק או בית קפה של פעם. זה המקום שבו הקהילה נפגשת. לפני שהיו בתי כנסת, אז היו נפגשים סביב הבאר כדי להתפלל.